שלום, לכבוד שבוע המודעות לחרשים 2016 החלטתי להעלות וילוג בנושא השאלה האם חרשות היא מוגבלות. כמובן שיש אנשים שחושבים שזאת עובדה, ולכן אני מעלה את הוילוג הזה כדי בעצם לענות על השאלה הזו משלושת הטיעונים שבדרך כלל נטענים. אלה 3 רמות, ספרות שונות. הספירה הראשונה היא בעצם החיים, העולם. כאן בעצם יש 2 טיעונים. אחד, שהעולם בעצם שצריך לחוות אותו כדי לשרוד בו צריך הושמיע. לכך התשובה הפשוטה היא לא, כי השאלה היא האם יש יצורים אורגניזמים ששורדים והם חרשים. התשובה היא כן, למשל נחשים, ולכן בעצם חרשות איננה מוגבלות, כי התשובה היא יש יצורים ששורדים. הפן השני של השאלה מבחינת החיים הוא שהחיים המלאים כוללים צלילים ורעשים וקולות של ציפורים, של רחשים, של גשם. וכאן התפיסה היא מאוד אנתרופוסנטרית, מאוד מרוכזת סביב האדם, מכיוון שבעצם לאדם יש יכולת שמיעתית מאוד מצומצמת בטווח הרחב מאוד של צלילים. ולכן השאלה היא האם כל מה שנמצא מעל האדם מסתכל למטה ואומר מטאפורית, האדם, אתה יצור נכה מכיוון שאינך מסוגל לחוות את מלוא טווח הצלילים. האם אל מול הכלב, העטלף וכך הלאה והלאה והלאה אנחנו נחים? התשובה היא לא, אנחנו חווים מה שאנחנו יכולים לחוות, וזו החוויה של המציאות שלנו, כל אחד כפרט פרטני וקולקטיבית למה שאנחנו יכולים. ולכן נכות וחרשות אינם מקבילים. הרמה השנייה היא ברמת האדם, הרמה הפיזיולוגית אנטומית. אנשים אומרים, אדם נולד עם אוזניים, אדם נולד עם חוש שמיעה. כאן הטענה היא בעצם שיש פה איזשהו טיעון פילוסופי שגוי שאומר מה שקיים הוא מה שצריך שיהיה, וזה לא נכון. קודם כל, מבחינה אנטומית יש לנו הרבה דברים שקיימים בתוכנו וקיימים אצלנו, אך איננו משתמשים בהם. למשל, התוספתן. יש גם שרידים שונים, כמו למשל עצם הזנב. הדברים הללו אינם מחייבים אותנו לאיזושהי עמדה, לא פילוסופית ולא פיזיולוגית. ולכן בעצם התפיסה כאילו חוש השמיעה, מכיוון שהוא קיים, או מכיוון שהאוזניים קיימות, מחייב עמדה מסוימת פילוסופית לגבי החרשות, שזה אוטומטית צריכה להתאפס כנכות, הוא שגוי. התפיסה השלישית היא תפיסה החברתית. בתפיסה החברתית אנחנו אומרים, אנחנו לא מתייחסים להיבטים הקיומיים או להיבטים הפיזיולוגיים האנטומיים. אנחנו שואלים, בחברה של אנשים, האם אדם חירש הוא מוגבל? וכאן השאלה היא בעצם מהי הקור, בעצם מהי הליבה של החברה האנושית? והתשובה היא תקשורת, השפה. ובעצם עם השנים חקר השפות הגיע למסקנה שכל השפות חולקות מכנה משותף. והמכנה המשותף הזה בעצם מכוות לתוך מוחנו. ולכן בעצם היכולת שלנו לפתח שפה תלויה בעצם במבנה שלנו, ולכן כאורגני, לא במובן המדעי של מבנה עם פחמן, אלא במובן שאנחנו נולדים עם יכולת מולדת לפתח שפה שממנה אנחנו מפתחים את החברה האנושית. לחרשים יש את היכולת הזו בדיוק כמו לשפה מדוברת, האורלית, יש להם את היכולת הזו מבחינה ויזואלית, שפת הסימנים. שפת הסימנים היא זהה לחלוטין לכל שפה מדוברת אחרת. הפוטנציאל לתקשורת, לבסיס של החברה האנושית, הוא בעצם זהה לחלוטין. ולכן בעצם כל אדם יכול להיות בעצם גם ויזואלי, גם חזותי וגם שמיעתי. החרשים הם רק חזותיים, אבל יש להם את היכולת המלאה לפתח שפה ולבנות חברה. אילימאי, אנחנו חיים בחברה מגוונת, שרובה היא של שומעים. ולכן בעצם מה שקורה זה יחסי כוחות. השומעים קבעו לחרשים שהם כל כך חריגים ויוצאים דופן שהם חייבים להיות מוגבלים. אבל זה לא כך. זו בחירה פוליטית במודע לחלוטין. ושבוע המודעות הוא הניסיון שלנו להסביר ולהצביע על כך שזו בחירה שלכם אם אתם מחליטים שאנחנו מוגבלים. אבל זה לא רק בחירה שלכם. אנחנו פה בשביל לומר לכם שאנחנו לא מוגבלים. ואנחנו מבקשים ודורשים שתכירו בנו כשווים.